זה. הזמנתי מלא דברים מהעיר. הכיבוד בעיניי זה הכי חשוב, כי כמו שאומרים, הדרך ללב היא דרך הקיבה. ולשדרוג יש לנו פה ממרח בטעם סינבון. תראו את קישורי הצלחות חברים, מהממרח סינבון באמצע. עם כל המתוק חייב גם מלוח, אז יש לי פה קערת פופקורן. אבל מכיוון שזה יום מיוחד, אז הבאתי לנו משהו מיוחד. תבין לפופקורן בטעם צ'דר. תקשיבו, זה נשמע מטורף. אומייגאד. כל הכיבוד מוכן. זהו חברים, חייב להתחיל להתארגן. כי אין הדפה חשובה לי ברמות, והיום מן סתם במיוחד. אני יודע חברים, אולי אנחנו נשק. אני שמה לי את המשחות האלה של קרס. זה רק אני, או שאשכרה יש הבדל והן נראות לבנות יותר. חשבתם שיש פה מישהו כאילו? לא חברים, אני התכוונתי דייט עם עצמי. אני עדיין רווקה חברים, אבל זה לא אומר שאני לא ייהנה גם בוולנטיין. חברות, לא להתמרמר שאנחנו עדיין רווקות. פשוט תעשו לכם דייט עם מאייר, כמו שאני עשיתי. שאגב, יש לי גם קוד קופון מרים שמקנה לכם 10% הנחה. כל חברותיי הרווקות, השנה גם אנחנו נהנות בוולנטיין. ביי!